ערב טוב ושבת שלום לכם. 91 יום שאנחנו חיים במלחמה. סיומה עדיין לא נראה באופק ומחירה, רק הולך ומאמיר. 175 חיילים נהרגו מאז הכניסה הקרקעית לרצועה בלבד. 136 חטופים שלנו נמצאים גם הערב הזה בשבי החמאס בעזה. המנהיגים שלנו מדברים איתנו על הצורך באורך נשימה ועל הצורך להיות מאוחדים כדי לנצח במערכה הזו, אבל בפועל ראשם וידיהם תמונים עמוק בפוליטיקה. כי כאשר השרים תוקפים את הרמטכ"ל אמש בישיבת הקבינט, הם עושים זאת מסיבה אחת בלבד, כדי לוודא שהצבא לא ימלט מאחריות לאסון, וכדי לוודא שהם ונתניהו לא יואשמו במחדל. כן, כמובן שבחירי הצבא אחראים למה שקרה בשבעה באוקטובר, אלא שהם כבר הכירו באחריותם. הם גם הכירו בכך שהם ישלמו על כך מחיר. ואילו היחיד שלא עשה זאת עד היום הוא ראש הממשלה. זה שאתמול בלילה עמד או ישב מנגד כאשר השרים שלו משתלחים ברמטכ"ל. אחד הנוכחים בדיון אמש היה גדי איזנקוט. היום הוא עלה לקבר של בנו גל לציון 30 יום לנפילתו בעזה. והוא נשמע שם כמי שמייחל למציאות, מציאות אחרת לגמרי מזו שהיה עד לה אתמול בישיבת הקבינט. העובדה שצעיר מהרצליה וצעיר מסוסיה נלחמים ביחד אחרי השנה שעברנו צריכה לעורר מחשבה אצל כולנו. אני מקווה שככה נפעל, ככה אני אפעל אחרי השנה המטלטלת שעברנו, ונקדם את אותה סולידריות וערבות הדדית כערכים מרכזיים ביכולת שלנו לכונן עתיד משותף במדינה. ככה הדברים הללו בערב השבת הזה, היום ה-91 ללחימה, סולימאן מסעודה, שבת שלום לך, שלום. אנחנו מתחילים עם אותו דיון קבינט ועם כותרות שאתה מביא בעקבותיו. תראה מואב, אתמול קרה בישיבת הקבינט משהו שלא קורה בדרך כלל, אולי אפילו לא קרה מאז תחילת המלחמה, וזה שנתניהו מודיע לשרי הקבינט בתחילת הישיבה כמה זמן היא תיארך, וממש לפני תחילת המתקפה על הרמטכ"ל, הוא גם מודיע להם שהישיבה עומדת להסתיים עוד מיד, ואני אסביר מיד מה זה חשוב. אבל אחרי הישיבה הזאת מואב, ואחרי האימות החריף הזה בישיבת הקבינט אתמול, שרים בכירים בממשלה אומרים שהמצב הנוכחי, ממשלת החירום הזו, לא תחזיק מעמד להרבה זמן. הם אומרים שנתניהו ושרי הליכוד בעיקר כבר בונים את הנרטיב ליום שאחרי, שהוא אומר הרמטכ"ל השם, ראש השב"כ השם, מערכת הביטחון אשמה, ורק אנחנו לא אשמים, אנחנו לא יודעים. עכשיו אני אחזור למה שאמרתי בהתחלה. נתניהו אומר לשרים בתחילת ישיבת הקבינט, יש לנו 3 שעות, התחלנו ב9:30, מסיימים בחצות, 13:30, וזהו. דבר כזה לא קורה מואב בדרך כלל בישיבות קבינט. ואותם שרים אומרים לנו אחרי הישיבה הזאת, שממש לפני כשהתחילה המתקפה הזאת על הרמטכ"ל, נתניהו מסמן לשרי הליכוד, תכף מתחילה הישיבה, תגיעו לשלב הסיכומים, ואז פתאום השרה רגב היא הראשונה שמתחילה לתקוף את הרמטכ"ל הרצי הלוי. אחד השרים אומר לנו, ראש הממשלה לא פצע את פיו במהלך הצעקות על הרמטכ"ל, ורק הודיע בסוף הישיבה 2 דברים, שהרמטכ"ל מחויב לשמוע את שרי הקבינט מדברים, וגם שהישיבה הסתיימה. בשורה התחתונה מואב, שרים שהשתתפו בקבינט אומרים, זה היה אמבוש מתוכנן נגד הרמטכ"ל, ולמלא כמה שרים שהיו שם שהגנו עליו לפעמים בצעקות ולפעמים בצרחות, זה אולי היה נגמר אחרת לגמרי. רואי שרון, פרשננו הצבאי, סולימאן מצטט אמירות עם טרמינולוגיה של אמבוש, איך זה נראה מצידו של הרמטכ"ל, ובעיקר למה הוא התכוון כשהוא מחליט על הוועדות האלה לתחקור. לצבא לכאורה היה מאוד נוח להגיד, אנחנו נתחקר את כל הכשל הזה, והיה כאן כשל מקיר לקיר, נתחקר את זה אחרי המלחמה. זה הכי פשוט והכי נוח היה בשביל הצבא, וזה מה שהצבא עשה עד עכשיו. בשעה טובה הצבא אמר, אוקיי, לא נחכה עכשיו, זה יכול לקחת 2-3 שנים, אף אחד לא יודע מתי המלחמה הזאת תיגמר, אם בכלל. ולכן הרמטכ"ל אומר, אוקיי, בוא נתחיל לתחקר, לפני שאנשים ישכחו, לא ועדת חקירה עכשיו, אלא צוותים שיתחקרו נקודתית, לא ברמת הקונספציה, לא ברמה הלאומית, אלא ברמת התוכנית ההגנה באוגדת עזה, איפה נכשלנו, 8200, אמן, הערכות, איפה היינו יכולים להשתפר, וגם כדי שנוכל גם להשתפר בתוך כדי המלחמה הזאת, כי זה הולך להיות סיפור ארוך. ולכן הוא מקים את הצוותים האלה, בשיחות פורומים סגורים, אומר היום הרמטכ"ל,
אני נשאל הרבה זמן מתי זה יתחיל, אין תשובה על זה, הרמטכ"ל עוד לא אמר לצוותים תתחילו לעבוד מחר, אין על זה, אין תאריך, לא החלטנו מתי, עשינו כבר כמה תחקירים, לדוגמה על שלושת החטופים, היינו חייבים כדי שהאירוע הזה לא ישנה שוב, עשינו תחקיר תוך כדי מלחמה, זה מה שהולך לקרות כאן, אומר הרמטכ"ל, זה תחקיר מקצועי על כוננות ועל מוכנות, והתחקיר זה נשמת אפו של הרמטכ"ל, בסופו של דבר יכול להיות שהצבא היה צריך להציג את זה בצורה יותר שקופה לדרג המדיני, לבוא יותר מתואם עם הדרג המדיני, לא שהם יקבלו את זה כהנחתה, זה קצת חוסר רגישות גם מצד הרמטכ"ל לבוא בצורה הזאת, אבל מכאן ועד להתקפה הפרועה שהוא סופג שם בקבינט, מחברי קבינט שלא יודע מה השיקול שלהם, אבל לא בטוח שזה טובת המדינה, אולי שיקולים פוליטיים, שיקולים של עסקנים פוליטיים, בסופו של דבר זה נגמר רע מאוד, ולא שיש לנו אופציה לרמטכ"ל אחר או לצבא אחר, זה הצבא שאמור לנצח את המלחמה, ולכן זה גם אמור להיות באינטרס של השרים. אפשר להשמיע ביקורת, חבל אבל להתבטא בצורה כזאת נגד מי שמנהל את המלחמה.